כן, הפסוק אומר ביחזקאל, ויהי דבר השם אליי בחודש העשירי בעשור לחודש לאמור, בן אדם, כתוב לך את שם היום, את עצם היום הזה, שמח מלך בבל אל ירושלים. יחזקאל כ"ד א'. אז ביום הזה, בי' בטבת, התחיל המצור על ירושלים, שנמשך 3 שנים, לאחר מכן בי"ז בתמוז נפרצה החומה, ובתשעה באב נשרף בית המקדש. אנחנו צמים היום, כי אנחנו צריכים לזכור את המצור על ירושלים. המצור על ירושלים, לכאורה, הוא הקדמה של הקדמה. זאת אומרת, זה דבר הפיך עדיין. זה לא כמו שתגיד, שברו את החומה, כבר נגרם נזק. זה התחלת המצור. לא היו חוזרים בתשובה, אם לא היו סכסוכים פנימיים, היה אפשר להינצל מהמצור הזה. אף על פי כן, בדברי הנביאים אנחנו מוצאים שיש צום העשירי. צום העשירי התפרש על ידי חז"ל בסוף הלכה למעשה, למרות שהיו דעות אחרות על הימים בדיוק, אבל בסוף נקבע י' בטבת. מה העניין בזה? אתה לוקח אותנו לשורש של השורש. יש לנו י' ז' בתמוז, יש לנו 9 באב. מה עניינו של 10 בטבת? עניינו של 10 בטבת זה התחלה של הסתר פנים. זה במילים פשוטות לומר. הסתר פנים זה הדבר הכי חמור ביחסים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הסתר פנים משמעותו, ואני אסתיר פניי בעת ההיא. אין השגחה פרטית, אין את החיבה המיוחדת לעם ישראל, אלא אנחנו מושלחים למקרים כלשון הרמב"ן. יש מצב כזה שאדם מושלח למקרים. מה זה מושלח למקרים? אין עליו השגחה פרטית. הוא באמת לפי הטבע. מה שיהיה יהיה. יש בחירה חופשית, מה שיצא יצא. זה דבר שהוא, בעם ישראל זה עונש. אצל האומות זה ההנהגה הכללית. האומות לא זכו להשגחה פרטית, לא זכו לפנים אל פנים. עם ישראל זכה להשגחה. וכשריבונו של עולם אומר שהוא יסתיר את פניו, זה עצמו העונש הגדול ביותר. כן, הפסוק בדברים, ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא על כל הרעה אשר עשה. זה העונש הכי חמור שיש. זה כמו הנחש שכולל עפר תאכל כל ימי חייך, לכאורה זה ברכה, מצוי לו אוכל בשפע, אין לו שום בעיה, למה לראות בזה כללה? אלא מסבירים בעלי המוסר, זה כמו מצרים, מצרים יש להם מים בשפע. הקדוש ברוך הוא לא רוצה את תפילתם, לא רוצה קשר איתם, כך, תעשה מה שאתה רוצה. אז נכון, יכול להיות שקיבלת הרבה, אבל אין לך את הפריבילגיה להתפלל, להתקרב. הנחש הוא הנחות ביותר ביחס לברואים וריבונו של עולם. בפרק של השירה אנחנו לא מוצאים נחש מה הוא אומר. נחש הוא לא אומר, הוא נחנק בחול שלו, אין לו בכלל, אין ציפיות ממנו, הוא רחוק. לכן העונש של הסתר פנים הוא עונש, מבחינת עם ישראל הוא עונש רוחני שתומן בחובו את כל החורבן לאחר מכן. כי ברגע שהקדוש ברוך הוא מסיר מאיתנו את ההשגחה המיוחדת לנו, אז באמת כל הנצח של עם ישראל מוטל בספק. כל החיבה המיוחדת, חיבה יתרה נקראת להם שהם בניו של מקום, בנים אתם להשם אלוקיכם, זה מסתלק. השורש של זה בי"ז בתמוז. הגמרא אומרת, מיום שחרב בית המקדש נפסקה חומת ברזל בין ישראל לאביהם שבשמיים, שנאמר, קח לך מחוות ברזל ונתת אותה קיר ברזל בינך ובין העיר. ההפסק הזה, החומת ברזל הזאת, זה מה שאנחנו מדברים, הסתר פנים. התפילות לא עולות,
לא עולות, כי תפילי, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, בית המקדש הוא מקום של חיבור שמיים וארץ. וכשאין בית מקדש, יש הפסק, אז אנחנו נמצאים במובן מסוים של הסתר פנים, של אחוריים, שהקרובים הם לא פניהם איש אל אחיו, אלא גב אל גב. זה המציאות של חורבן. זה המציאות שאין גאולה. גאולה זה פנים אל פנים. גם היום יש לנו קושי בתפילה שהוא נובע מכך שאין לנו את המציאות הברורה הזאת של קו ישיר. אנחנו בכל מיני קווים עוקפים. עם כל התנאים הטובים שאנחנו נמצאים בארץ ישראל, באוויר עד ארץ ישראל מחכים וכו' וכו', עדיין יש קושי רוחני היום להתכוונן כלפי מעלה. כי אין לנו גילוי פנים גמור. זכינו להארת פנים. עם ישראל חוזר לארצו. עם ישראל מנצח במלחמותיו. יש קדושה. יש ציבור גדול, יש לומדי תורה במדינת ישראל, בארץ ישראל, סוג של הארת פנים. אבל עדיין זה לא הארת פנים המוחלטת, של 10 ניסים קבועים בבית המקדש, של אמונה מוחשית, של קלות, קלות של חיים רוחניים קלים. אנחנו נמצאים בעולם של אסתר, במציאות של גלות במובן הזה. זה לא רק שהחרדים אומרים, אנחנו נמצאים בגלות, לא, אנחנו נמצאים בגאולה. אנחנו נמצאים בתהליך של גאולה, שכרגע עדיין יש בו הסתר פנים. הראיה שקשה לנו רוחנית. הדברים לא באים כל כך בקלות. זה 10 בטבת. זה השורש של הסתר הפנים. עזרא הסופר, סביב הימים האלו, וזה חלק מהסיבות ל10 בטבת, עזרא הסופר מייצג את החיבור בין הנבואה, ישו, הגמרא מסכת מגילה אומרת שעזרא הסופר הוא מלאכי, אחרון הנביאים. מחבר בין הנבואה לבין התקנות שעזרא תיקן, אנחנו לומדים בבבא קמא. התקנות הללו הן מכוח תורה שבעל פה. 10 תקנות שתיקן עזרא, הן מכוח תורה שבעל פה על ידי אדם שהוא עדיין שייך לנבואה. ללמדנו שזה החיבור הטבעי בין השראה לבין כוח תורה שבעל פה. כשעזרא הסופר נפטר ובעצם מסתלק את הנבואה, אנחנו מגיעים לאותו היבט שדיברנו קודם, להיבט של הסתר פנים. נבואה בישראל זה התגלות שכינה. זה היכולת לדעת מה המבוררת, מה הקדוש ברוך הוא חפץ מאיתנו כאן ועכשיו. שזו שאלה קשה מאוד, קשה מאוד, שאין נבואה, אנחנו מנסים בכל מיני סימנים להבין מה הרצונו של הקדוש ברוך הוא. וזה קשה, יש הרבה דעות, יש מגוון. אבל אם יש לך נבואה, אז אתה יודע. וכשעזרא הסופר מסתלק, אחרון הנביאים, שמסיים במילים זכרו תורת משה עבדי, הוא מחזיר אותנו לתורה, הוא מפנה אותנו, כשאין נבואה, אז יש כוח של תורה שבעל פה. זה נכון, זה קיים. זה ממשיך את החיבה היתירה שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא, המפגש עם התורה, אבל זה עדיין רק אפיק אחד. חסר לנו את העמוד הזה של בית המקדש, של השראת השכינה. יש הסתר פנים במובן הזה. ולכן מצד אחד מי שלומד תורה, לשמה, זוכה שהקדוש ברוך הוא שונה כנגדו. יש מפגש עליון בין נשמתו של האדם לבין שורש התורה, לבין ריבונו של עולם. אבל זה עדיין לא הופעה ציבורית, כללית, של קדושה מרוכזת, בית מקדש. ולכן הסתר הפנים הוא מאוד משמעותי בהקשר הזה של 10 בטבת. הייתי רוצה לגעת גם בהסתר הפנים בדור האחרון בשואה. כתב על זה רבי קלומנימוס, האש מקודש, הוא כותב ככה: צרות משונות ומיתות רעות ומשונות חידשו הרשעים הרוצחים עלינו בית ישראל משנת תשב"ב. לפי ידיעתי בדברי חז"ל ובדברי הימים אשר לישראל בכלל, לא היה כמותם. השם ירחם עלינו ויצילנו מידם כהרף עין. כן, הוא כותב את זה תוך כדי השואה, תוך כדי נוראות השואה.
הוא מעיד שלא היה כזה דבר. לא היה דבר כזה בישראל. באיזה מובנים? קודם כל במובן של ההיקף. נכון שמרד בר כוכבא ותיאורים במדרשים ועוד כתוב שכל ירושלים הייתה מלאה אדם, והמספרים שם גם מספרים מאוד מאוד גבוהים. אבל יש שוני אחד. מרד בר כוכבא הייתה מלחמה של החזרת מלכות ישראל. מרידה. ואז היה מלחמה מול, זאת אומרת לא אזרחים מול אזרחים, צבא מול צבא. וזה מצאנו, שצבאות שהם מנצחים, טובחים. שואה, אנחנו מדברים על אנשים שלא עשו עוול לשום אדם, בסך הכל זה עם, לא נמצא עכשיו כאיום, למרות שזה מה שחלק מהתעמולה הנאצית עשו, כאילו העם היהודי הוא שולט בכל העולם ומאיים כנגד הגזע הארי כלשונם, אבל על פניו מדובר באנשים נורמטיביים, לא בלוחמים. מדובר פה באמצעים טכנולוגיים מודרניים שאפשרו השמדה שיטתית, דבר שלא היה לפני כן. כל מיני רעיונות זוועה שיוצאים אל הפועל באמצעות רכבות, באמצעות משרפות. ראינו שהמרצחים העמידו את זה, את השנאה שלהם לעם היהודי, העמידו את זה אפילו כאשר זה בא על חשבון היכולת המלחמתית שלהם, כשזה פגע בשיקולים המלחמתיים, הם עדיין המשיכו לשרוף אנשים. למרות שהם ידעו שעל ידי זה מפסידים כוחות. לא, הם עכשיו, זה יותר חשוב מהכל. השנאה הזאת לעם ישראל היא ניכרת פה בעליל. אנחנו לא מדברים על איום, על מפגש, יש פה שנאה רוחנית, יש פה אנטישמיות. ולכן השואה הוא דבר שהוא לא היה לפני כן. הוא לא היה לפני כן כמו שהוא מעיד פה האש קודש. ולכן הוא מצריך התייחסות של הסתר פנים כמו שדיברנו קודם ברמות הרבה יותר גבוהות ממה שהכרנו. נכון היה הסתרת פנים, דירוס ספרד היה הסתר פנים. חורבן בית המקדש היה הסתר פנים. אבל זה שיש תעשייה שלמה שכל עניינה זה רק לרצוח, זה משהו מיוחד. והיו גישות שניסו לתת לזה הסברים רוחניים לשואה. הייתה גישה שקישרה את זה עם העניין של הכפירה וההתבוללות וההשכלה, ובאה ואמרה בגלל שעם ישראל עזב בצור מחצבתו הגיע אליו הרעה הזאת. אבל הרב צבי יהודה לא קיבל את ההסבר הזה, ויש עליו כמה שאלות. ראשית, רוב רובם של הנרצחים הם דווקא אלה שלא היו בצד של ההשכלה. רוב רובם זה קהילות בית ישראל, אנשים יראים ושלמים, ילדים וחסידים, קהילות גדולות. הוא מתאר באחד התיאורים שלו את הקהילות הללו, הוא כותב ככה, לו הייתם בוורשה, הייתם יודעים מהי. הכרתי אותה בקיומה ובחייה, נפגשתי עם הציבור, העם הקדוש, הגאונים והצדיקים, האישים הכלל ישראלים. אפשר לדבר עליהם הרבה מאוד, ויש עניין לדבר מדי פעם. ובאו רשעים אלו עם אח שמם וזכרם, ועשו סבון מגופותינו. וכל פעם שהזכיר זאת, נחנק מדמעות. כן, המציאות הזאת הייתה מציאות שלמה, מציאות שאנשים יראים, יראי שמיים, שעלו כליל והסתלקו. אז איך אתה יכול לבוא ולתת הסברים בכיוון שכביכול הסיבה זה הכפירה, זה ההשכלה? 2, לא ברור שהשואה במובן הזה השיגה את מטרתה. אם אתה אומר שזה כדי להוציא מעם ישראל את ההשכלה, אנחנו לא רואים שזה ממש פעל בכיוון. יש שלקחו את זה לכיוונים אחרים אחר. לכן, הגישה שלמדנו במרכז הרב, אומרת ככה. כשהשואה
כשעם ישראל מתעכב בגלל דבקותו בארץ העמים, יש צורך בניתוח אלוקי אכזרי, של ניתוק מהגלות. מביא את הפסוק ביחזקאל, חיה ננאום השם אלוקים, אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה וחמה שפוחה אם לא חליכם, והוצאתי אתכם מן העמים וקיבצתי אתכם מן הארצות אשר נפוצתם בם, ביד חזקה ובזרוע נטויה וחמה שפוחה. הכוונה היא כזאת, אין הכוונה לומר שמדינת ישראל מצדיקה את נוראות השואה. לא זה דבריו. היו כאלה שאמרו, כדי לקבל מדינה צריך גם לשלם מחיר, והשואה זה הצדקה למדינה. אז הרב עמיטל כתב על זה שהוא לא שמע כך והוא לא הבין כך מהרב צבי יהודה. הוא כותב, לא מדינת ישראל שבמציאות, אף לא מדינת ישראל שבחזון, יכולה להצדיק במשהו את מה שעם ישראל עבר בשנות השואה. כן, הנוראות של השואה, אתה לא יכול להגיד אחד לאחד, תשמע, קיבלנו מדינה, אז יש פה איזו הצדקה מסוימת. אלא, הכוונה היא, אחרי שדיברנו על זה שיש בחינה של לפעמים של הסתר פנים, הקדוש ברוך הוא מסיר את ההשגחה הפרטית אל עם ישראל, ואנחנו באמת לא יודעים, ואחרי שאנחנו אומרים, אנחנו באמת לא יודעים מה גרם או מה מצדיק את נוראות השואה. אז זה נאמר, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכי. זה ההקדמה. אבל אחרי זה, אנחנו רואים מה יצא מזה. זה ניתוח. ניתוח, המנתח יודע למה הוא מנתח. החולה לא תמיד יודע. אבל מה שיצא מזה, זה זירוז לעם ישראל לחזור לארצו. וכשאנחנו מסתכלים אחורה, אנחנו עכשיו לא באמת נענה על השאלה, מה מצדיק את נוראות השואה, אלא אנחנו נגיד מה יוצא מהשואה. הנוראות האלו קרו, מה יוצא מזה? יוצא מזה שריבונו של עולם מדבר איתנו דרך ההיסטוריה, הוא מוביל אותנו לארצנו, הוא חפץ בתקומתנו. נכון שזה הגיע בדרך כזאת, אבל זה הנגזרת של של הנוראות הללו, שפה אנחנו נמצאים ברצון השם. דבר שני, יש כל מיני כיוונים היום של הכחשת שואה. ברוסיה הלימוד של השואה זה שנהרגו כך וכך אזרחים, גרמנים, הונגרים, פולנים, לא כתוב שזה יהודים, כל מיני אזרחים, הגרמנים טבחו. הכחשת השואה הולכת ותופסת תאוצה. למה? מה אנשים כל כך כואב להם שהם צריכים להכחיש את השואה? האקדמיה, יש כל מיני ניסיונות. לא, זה לא היה ככה, זה רק קצת, זה לא מספרים. מה כל כך כואב להם? מה כל כך כואב להם? אז יש שיגידו כואב, כי קשה לנו לראות עד איפה האדם הגיע. תראו לאיזה שפלות האדם הגיע. אנחנו רוצים להציג את האדם כשלם. קשה לנו עם הנמיכות הזאת. הרי גרמניה הייתה בסוף שיא התרבות, אנשים אינטליגנטים. איך הם יצרו את זה? כדי להמאם את הקושי, מנסים להכחיש את השואה. אבל ההסבר היותר אמיתי, הרצון להכחיש את השואה נובע מכך שהשואה מצביעה בבירור על עם ישראל, שהוא העם שמתנגד לרע בעולם, הוא העם שמייצג את הטוב שבעולם. והיטלר הצורר עם אח שמו, זה מה שהוא אמר, ככה הוא הסביר, היהודים הם צרת העולם. למה היהודים הם צרת העולם? כי היהודים הם לא משועבדים רק לטובת החומר, לקידום העולם. יש להם כל מיני ערכים שמפריעים. השואה מסמנת את העם היהודי כעם שהנציג עלי אדמות של המוסר, של ההטבה, של הראייה הכוללת, של התנ"ך. התנ"ך הנחיל לעולם את כל הערכים המערביים היום, שהעולם מתהדר בו, של זכויות אדם ועוד, הכל בנוי על התנ"ך, הכל מתחיל מהיהדות. יש טוב ויש רע ואין טשטושים. זה עם ישראל. וכשרע לך עם הדבר הזה, כשיותר נוח לך בחיים להגיד, טוב, לא נורא, תן לו, תשלם לו קצת, לא צריך להיות כזה אידיאולוגים.
לריב על הרע, להילחם עם הרע. תן לו, תשחרר לו. תחתום עם איראן, תעשה איתם הסכמים, עזוב. העיקר תחייב ותן לחיות. כשיש איזה עם שמייצג גישה אחרת, זה מפריע להם, באידיאולוגיה, ברעיון. והנה זה מציאותי, למה דווקא את העם היהודי השמידו? אז נכון שהיה שם גם צוענים וחולי נפש שהם פגעו בהם, אבל המספרים הם מספרים מועטים. וזה היה כחלק מהשלמה. זה לא היה הדבר המרכזי. הדבר המרכזי היה מלחמה ביהודים. גם במתבוללים. הסימון הזה של העם היהודי הוא זה שגורם להכחיש את השואה. ופה אנחנו מגיעים לאז יאמרו בגויים, הגדיל השם לעשות עם אלה. לפעמים, דווקא על ידי זה שהגויים, כל כך קשה להם המציאות שלנו, זה עוזר לנו להיזכר מי אנחנו, ולאן אנחנו רוצים להגיע. אז אלה שתי התובנות שהייתי רוצה לדבר עליהן מתוך נוראות השואה. הדבר הראשון זה כמו שהרב ציודה קוק הזכיר, הניתוח הזה, כביכול החץ הברור למדינת ישראל, להבין שריבונו של עולם הוא זה שישיב אותנו לאדמתנו. ממילא אנחנו בצעדים גדולים מתקדמים לקראת השראת השכינה בציון, והצום הזה הוא צום שבא לעורר אותנו על הסתר הפנים ולדרוש גילוי פנים. והצד השני זה לדעת שיש אנטישמיות בעולם שכל כולה נובעת מהמאבק הרוחני שהוא יסוד ההבדל בינינו לבין הגויים. אי אפשר לטשטש את זה, אי אפשר לעשות מזרח תיכון חדש או כל מיני המצאות כאלה ואחרות. בסוף צריך לשים את הנקודה. הנקודה היא מאבק רוחני, ומי שמכחיש את השואה נוח לו להמאם את תפקידו של עם ישראל. וחלק מהעשרה בטבת זה לזכור את נוראות השואה, לדעת שהקדוש ברוך הוא הסתיר את פניו מאיתנו, ואנחנו דורשים גילוי פנים מתוך הנאמנות לשליחות שהקדוש ברוך הוא ייעד לנו. בעזרת השם, יהי זכרם של כל הנספים.